המדריך לנמלט הוא פרויקט מחאה על חוסר המעש והתנערות הממשלה מאחריותה הבסיסית והראשונית לביטחון אזרחיה. הפיכת מצב בלתי נסבל ובלתי אפשרי למצב נסבל, בו שגרת החיים הופכת לשגרת חירום, הינה הסיבה לעיצוב אתר אינטרנט המציג מידע מעשי עבור אנשים שאינם מוכנים להשלים עם מציאות בחייהם מושלכים מנגד, ומחליטים לעזוב את הארץ כדי להגן על חייהם וחיי משפחותיהם. עכשיו אנחנו נטוס לעמוד הבא ונכיר את 6 המדינות שהמדריך מציע לנו להגר אליהן. בעמוד זה נוכל לראות נתונים ראשונים על כל מדינה, כמו למשל מהי ההכנסה הממוצעת לנפש. נבחר בארצות הברית ונגיע לעמוד בו נקבל מידע על תהליך ההגירה, כמו למשל מהם השלבים כדי להוציא ויזה לארצות הברית, שלבי תהליך קבלת הגרין קארד וקישורים לאתרים יעילים. מכאן נמשיך לעמוד בו נוכל לראות את החלוקה הדמוגרפית, מבחינת כמות המהגרים החוקיים החיים בארצות הברית, היכן נמצאות הקהילות היהודיות הגדולות ומידע עליהן. עכשיו נבחר מדינה בתוך ארצות הברית. אנשים שכבר יודעים לאן הם רוצים להגר, יבחרו מדינה וימשיכו במסלול. אנשים שעדיין לא יודעים, יוכלו להיעזר במערך הסינון כדי להגיע להחלטה. אם נבחר למשל באופציה הזו, נקבל את 25 האוניברסיטאות הטובות ביותר לפי הסדר. ניתן לראות היכן הן ממוקמות, ובלחיצה על אחת מהן נקבל מידע נוסף לגבי אותה אוניברסיטה, ונוכל להיכנס לאתר שלה. מכאן אנחנו נמשיך לעמוד הבא. בעמוד הזה נוכל לראות את 22 המשרות עם השכר הגבוה ביותר בארצות הברית, מהו השכר הממוצע למקצועות מובילים, ונוכל להתחיל לחפש עבודה באחד מהאתרים המובילים ביותר במדינה. אנחנו נמשיך לעמוד של הכנות למעבר. ניכנס לחיפוש בית, נוכל להכיר את 5 רובעי ניו יורק, ונוכל להתחיל לחפש בית באחד מהאתרים המומלצים בארצות הברית. אנחנו יכולים לעבור לעמוד של רילוקיישן, לעמוד של חינוך לילדים, או להמשיך לעמוד אודות. בעמוד אודות אנחנו נכיר את הילה ורועי, הזוג שהקים את המדריך לנמלט משגרת חירום, ואת הסיבה שהביאה אותם להקמת המדריך.